צחי הנגבי, עד לא מזמן מפלגה שלך, אמר לפני כמה ימים שאלה הם 50 הימים הקרובים, הם 50 הימים הקריטיים ביותר לגורלה של מדינת ישראל. אתה מקבל את הדברים האלה? אני חושב שכל יום שבו מתקבלת החלטה משמעותית הוא יום גורלי למדינת ישראל. אם אתה שואל לגבי הסוגיה של הגרעין האיראני, הערכתי היא שהפעולה הצבאית לא תתרחש ב-2012. היא לא תתרחש בכל מיני סיבות. אם זה ככה, אז אנחנו נמצאים בספין ענקי של ראש הממשלה ושר הביטחון. כי זה עדיין לא הזמן. זה לא יתרחש ב-2012, אין הכרח, אין לגיטימציה, והיכולות של ישראל הן יכולות טובות מאוד, אבל הן לא יביאו לשינוי אסטרטגי, והן יובילו ככל אלה מלחמה אזורית במזרח התיכון. לכן, על פי הערכתי, לא נכון שזה יתרחש, ואני גם מעריך שזה לא יתרחש בשנה הזאת ב-2012, וזה מחייב הערכה מאוד שקולה, מאוד אחראית, כאשר כל האפשרויות האחרות מוצו, והאופציה הצבאית היא האופציה האחרונה.